guys, it's Corey from the Ask Project. Today's question is asking Israelis, once Arabs become a majority in the region, and the region isn't clearly defined whether it's Israel or Israel, the West Bank and Gaza, or the entire region, but once the Palestinians become the demographic majority in the region, what would Israelis do? Would they feel there was a sense of apartheid between Israelis and Palestinians? Now the question from Bashir in Canada, by the way, thank you very much, was a little complicated in how it was asked. So I ended up, after 2 or 3 people, I ended up shortening it to what will you do, what do you think Israelis will do, or what would you do once Palestinians or Arabs become the majority within the country. So I hope you enjoy. האם הפלסטינאים, ערבים, בכל האזור, כאילו גם בשטחים, גם פה, הם היו הרוב יום אחד. אז, או בתוך הארץ, בתוך ישראל, מדינת ישראל. סטטיסטית זה לא יקרה. האם זה יקרה, מה אתה, אם אני מבין נכון, אתה תמשיך עם האפרטהייד, זה מה שכתוב פה, או נעשה משהו אחר? אין פה אפרטהייד. בתוך ישראל. אין פה. אז מה קורה, נגיד שיש יותר ערבים... זה היפותטי, לא יהיו יותר ערבים. היפותטי, בסדר. לא יהיו יותר ערבים, כי סטטיסטית זה לא יקרה. אוקיי. זה סתם שאלה למקום. אוקיי. אבל אם הערבים יכבשו אותנו, תשאל אותנו, אז לא יהיו יהודים, זה בטוח. אוקיי. אז נגיד שהם פשוט בעוד 50 שנה, 100 שנה, יש יותר ערבים מיהודים בתוך מדינת ישראל. זה מה שאמרתי, אני אומר משהו אחר. זה לא יקרה. אבל אם יכבשו אותנו הערבים, אז היהודים ילכו לשחות. טוב, זה מה שהם רוצים, אבל זה משהו אחר. זה נכון, זה מה שעלול לקרות. יש לך משהו אחר להגיד? כי בשביל אנחנו חיים על החרב לצערנו. זהו. אוקיי. מה אם הפלסטינאים הערבים הם יהיו הרוב פה בארץ? מה אתה חושב שיקרה? אין לי שמץ של מושג. מה אתה חושב שאנחנו היהודים, איך אנחנו נגיב? אני לא יודע. אני לא חושב שניתן לזה לקרות. אנחנו נראה לי יותר מדי אוהבים את עצמנו מלתת להם להיות רוב. אז איך אפשר למנוע מזה? לא יודע, כנראה בהיפרדות. הם שם, אנחנו פה. כאילו לחלק את הארץ אין מה לעשות, נראה לי. אוקיי. נראה לי. אני לא מאמין שנוכל לחיות לאורך זמן ביחד יותר מדי. יש ערים שישארו כנראה מעורבות, אבל זה אנשים שגרים דורות ביחד. מעורבבים נורא. אבל היום תפוס מישהו שלא עשה את זה, כאילו, ואין לו רקע מזה, ותנחית אותו על ערבים ולהפך, לא חושב שזה ילך. אוקיי. אתה חושב שזה יגיע לשלב של האלימות? כאילו... אוקיי. אם פלסטינאים יהיו הרוב בתוך השטח, אם זה בתוך ישראל או לא יודע, אם כאילו, עם השטחים, לא יודע. איך אנחנו... אפשר באנגלית. זה מסובך באנגלית. If Palestinians ever become the majority in the same area, will Israeli Jews continue to feel it's okay to remain in control, or would they see it as a type of apartheid? חלק מהישראלים כבר עכשיו חושבים שזה אפרטהייד. חלק קטן. אני חושב שהם ירגישו שזה עדיין בסדר להישאר, כי האלטרנטיבות לא יותר טובות. מה האלטרנטיבה? להסביר לו, אני יודע. האלטרנטיבה זה להפוך את זה למדינה דו-לאומית. ולמה זה לא טוב ליהודים? כי ברגע שאם הרוב של הפלסטינאים באמת גם ישלוט כאן, בגלל שהם יהיו רוב, בגלל שזו דמוקרטיה, אז היחס שאנחנו נקבל לא יהיה הוגן. כמו שאנחנו באופן יחסי נותנים להם. אז היחס יהיה של מדינות ערב, אני לא מאחל לאף אחד יחס כזה. אוקיי. אם פלסטינאים יהיו הרוב פה, הערבים יהיו הרוב פה בארץ, מה אתה חושב שיקרה? יהרגו אותנו. אוקיי. אתה חושב שאנחנו ננסה למנוע מזה, כאילו? איך אפשר? נהרוג אותנו. אתה רוצה, אתה באמת חושב שנהרוג אותם? כן? איך נהרוג אותם? פוף, פוף, פוף. אתה מוכן ללכת לכפר ערבי ולהרוג ערבים? לא. אז מי יהרוג אותם? אמרתי, לפני שהם יהרגו אותנו, אנחנו נהרוג אותנו.
אז מי יהרוג אותם? כאילו, אם אתה לא מוכן, אז מי? אני לא אמרתי שאני לא מוכן. אתה מוכן. סתם ללכת להרוג לו. אם הם ישלטו עלינו וינסו להרוג אותנו, אנחנו נהרוג אותם. אבל אני מדבר על כמה יש, 50-50% של יהודים וערבים. אתה לא רוצה שזה יהיה 51%. אנחנו חייבים לשלוט עליהם. איך? ערבי בטבע שלו צריך מישהו שישלוט עליו. תראה מדינות בכל העולם שאין שליטים ערבים חזקים, תראה מה קורה. זו עובדה. זו עובדה היסטורית, זו עובדה קיימת. על איך למנוע מזה שהם יעברו את ה-50? זה השאלה. זה בעיה, הם גדלים. הם גדלים, אין מה לעשות. What do you think what would happen in fictitious situation? There are more Arabs than Jews within Israel, meaning could vote. Or what do you think Israelis would do? Those with a European passport will just be out of here, I think. Yeah, you think? Yeah, I don't know. I mean, really, Well, there's do I two- have to predict the future? I don't even know what's going to happen tomorrow. Okay. Wait, okay, there's two questions here now that I think about it. He didn't tell me it was about politics. I would have probably said no. I hate talking politics. I don't, yeah, okay. Okay, well, can I go on with this? Next. Next, different question? Yeah. But what is the Israelis? I mean, some Israelis are like this, some Israelis are like that, you know. Some people would probably be really happy about that. I think culturally we're a lot more similar and have the potential to get on really well with each other. The problem is that we're not secular anymore. We're not secular and the Arabs are not secular. We fail to enhance secularism within both societies, and that's going to make coexistence really difficult, I say, because it's Why? just going to be because religious tension. You know, people of different religious denominations can live side by side if they agree on the separation of religion and state. But Jews and Arabs, Jews and Muslims lived pretty well before, 100 years ago, and they were actually much more religious. Your radical Sephardic Jews will say that it's all the fault of the Ashkenazi Jews. That if we weren't here, then they would just get on really well with each other, and that we're the one who bring Europeanism where it doesn't belong. I feel very Middle Eastern, and I long for the day I could visit Tehran and Beirut and Damascus. I settled for Istanbul in the meantime. What's your background? Is it that? Ashkenazia? Huh? At Ashkenazia? I'm Ashkenazia. Okay. Third generation in Israel, so. If Palestinians ever become the majority in this area, will Israeli Jews continue to feel it's okay to maintain control, or will they see it as a type of apartheid? Will the Israeli Jews see it as a kind of apartheid? Yeah, will the idea of Jewish rule? Palestinian people become the majority in Israel, or you mean? Yeah, it's unclear from the question, but let's assume. Okay, like Or in this region in this- of the world. No, meaning in Israel. Oh, in In Israel, Israel. yeah. So would Israelis feel it as if it was A kind of an apartheid. Yes. To continue to maintain control if the Palestinians became the majority. don't know It's a what democratic country, so the majority rules. And in Israel, there's 80% majority, more or less 80% majority, Not Jewish. and that's why the idea of two states is the idea of solution. Yeah. So they have majority there, and Jews have majority here, or Israelis. Okay. So that's So, but nothing. Maybe his point is, I'm kind of guessing, that it's not moving in that direction. It's been 20 years of And negotiating. It's not moving in that direction. No. In fact, it seems to be moving. there's no solution. Opposite, yeah. Opposite. There's no solution right now, but Yeah. I think it takes two to solve the problems, and a generation away at least. Okay. Probably, yeah. Yeah. But there will be a solution. Okay, but So do you think that if, for example, under the current situation remains, and there's many more Palestinians who could vote, let's pretend, who could vote than Jews, some Israelis will do something to make it undemocratic. Shifted. The vast majority of Israelis, unlike what some Are of the media democratic. is
very Are democratic, democratically and minded. I think so. nobody in the people who control who run the country in this are democratic, right or left. There are extremes who are non-democratic on left and right equally, but the vast majority is within the middle is Yeah, I democratic. think I'd like And to believe in Israel, that, it will yeah. never happen that there will be a tyranny like think I'd like to non-democratic believe thing. that. כן. מה אתם חושבים שזה יקרה אם יהיו יותר ערבים מיהודים פה כאילו בארץ? לא רואים אתכם, אז... לא? אתה לא חושב שצריכים לעשות משהו? כן. אני חושבת שמההתחלה זו הייתה מדינה של יהודים והיא הוקמה בשביל העם היהודי ועוד מתקופת התנ"ך והיסודות והבסיס זה כאילו מדינה לעם יהודי ואני חושבת אז מה יקרה שזה עובר את ה-50%? מה כאילו... אני אישית מאוד מאמינה בתנ"ך, כאילו זה לא... אוקיי, אז מה את תוצאה? זה פשוט לא יקיים את החזון שככה ראו את זה מההתחלה. אני הייתי רוצה שכן יהיה פה רוב יהודי וכן כאילו... אז מה את חושבת שכדאי לעשות? להביא עוד יהודים או לגרש ערבים או... יש הרבה יהודים שחיים בגולה, בתפוצות, בכל מיני כאלה. כן לנסות דווקא אותם לקרב לפה ולהחזיר אותם לארץ ולהסביר להם שאין להם בית אחר, אין להם בית אחר ואין להם מקום אחר ושבעולם תמיד ירדפו אותם, אבל פה הבית שלהם.